מבחינת התאימות המערכתית, פנסוניק התחילה באיזושהי נקודת חיסרון. קנון וניקון הגיעו עם מערכות אופטיות ותיקות מאוד, ובסך הכל היו צריכות לתאם אותן, מה שקנון עשתה בהצלחה רבה מאוד, וניקון אולי קצת פחות. סוני כבר 5 שנים בשוק, יש מגוון מתאמים, בעיקר לעדשות של קנון, אבל גם לעדשות אחרות, וכמובן, הליין הרחב של סוני. ופנסוניק התחילה פחות או יותר מאפס. היא התחילה עם 3 עדשות, 24-105, 70-200-F4 ו-50-1-4, כשזה נשמע כמו סט מאוד סטנדרטי, אבל יש בו כמה דברים מיוחדים. אז קודם כל, גם ה-24-105 וגם ה-70-200 הן עדשות שמתוכננות מההתחלה למצלמות מירורלס. ב-24-70 אפשר ממש לראות את זה. האלמנט האחורי של העדשה יושב קרוב מאוד לאיפה שנמצא החיישן. זה מאפשר לעדשה איכויות גבוהות מאוד. בין השאר ראינו את זה בקנון EOS-R, בהשוואה של ה-24-105 למצלמת הריפלקס, מול ה-24-105-RF, זו שמיועדת למצלמות מירורלס, והעדשה הזאת באמת יוצאת דופן באיכויות שלה, בהשוואה לעדשות 24-105 אחרות, במיוחד במה שקשור לוידאו. אין לה כמעט פוקוס ברידינג, והיא זזה חלק מאוד, איכותי מאוד. גם ה-70-200, אמנם F4, אבל עדשה איכותית מאוד, וכאן אולי צריך לומר, ההליכה לצמצם 4 אפשרה לפנסוניק 2 עדשות עם זום יחסית גדול, באיכות אופטית גבוהה מאוד ובמחירים יחסית סבירים. עכשיו, ה-50-1-4 שבמערכות רבות היא עדשה איכותית יחסית וזולה יחסית, פנסוניק לקחו לכיוון אחר לגמרי. מדובר באחת מהעדשות ה-50 האיכותיות בעולם בצמצם 1-4 עם עיצוב אופטי חדש לחלוטין, מותאם למערכות מירורלס. אפשר לראות גם כאן שהאלמנט האחורי נמצא ממש בקצה העדשה, מה שמאפשר איכויות גבוהות מאוד, עם מערכת פוקוס טובה מאוד, בנויה כולה מברזל, באמת עדשת רפרנס, נותנת איכויות יוצאות דופן בכל צמצם, כאשר ב-28-56 יש כמובן איזשהו יתרון, בהחלט עדשה ראויה לפנסוניק S1R, ויחד אפשר לומר שהסט הזה נותן איכויות שמזכירות מאוד פורמט בינוני. פנסוניק מחלקת את העדשות שלה לשתי סדרות, ה-S Pro, כמו ה-5014 וה-70-200, ולא כמו ה-24-105 באופן מוזר, כשמה שמייחד אותן זה שיש להן קלאץ' פוקוס, זו מערכת מכנית שמאפשרת אוברייד של פוקוס ידני, ואז עבודה שהיא אמנם לא באמת מכנית, אבל נותנת חוויה מכנית לחלוטין, מאפשרת לחזור בדיוק לאותה נקודה, פחות או יותר כמו עדשה מכנית. ב-50 יש לנו גם גלגלת צמצמים מאוטומט או שליטה דרך הגלגלת ל-1-4 ועד לצמצם 16. בניגוד לעדשות של סוני, עדשות ה-GM, אי אפשר להוריד את הקליקים מהגלגלת, מה שקצת חבל, אבל זה מה שיש. ב-24-105 אין לנו את הגלגלת הזאת, אבל פנסוניק הכניסה פה משהו מעניין. בתוך המצלמה, בתפריטים, אפשר להגיע לאיזשהו מצב כיוונון של הפוקוס שמאפשר בחירה בין מהלך פוקוס ב-UI רגיל, שבו מהירות התנועה משפיעה על המרחק, למהלך ליניארי. זאת אומרת שהמרחק הזה תמיד יזיז את הפוקוס באותה רמה, גם אם אני עושה אותו מאוד מאוד לאט וגם אם אני עושה אותו מאוד מהר. מה שזה נותן זו תחושה טיפה יותר טבעית שמזכירה יותר עדשות מכניות, והעניין הנחמד בעדשות החדשות של פנסוניק זה שאפשר גם לכוון את טווח הסיבוב. אפשר לכוון אותו ל-90 מעלות, מה שאומר שמאין סוף למרחק הקרוב ביותר נגיע ככה, ואפשר גם לכוון אותו לעד 270 מעלות, מה שאומר שנצטרך כמעט סיבוב שלם כדי לעשות את כל המרחק הזה לפוקוס איטי ומדויק מאוד. כל העדשות של פנסוניק הן גם אטומות לפגעי מזג אוויר וגם המצלמות. עוד דבר מעניין שעשו בפנסוניק הוא שיתוף פעולה עם שתי חברות אופטיקה מובילות, לייקה וסיגמה, במסגרת מה שנקרא L-Mount Alliance. על שיתוף הפעולה הזה הכריזו החברות במסיבת העיתונאים שלפני ההכרזה על המצלמות, מה שמראה על החשיבות שלו לכל המהלך. אז קודם כל, המאונט הגיע מלייקה ולמעשה שומש בלייקה SL. לא המצלמה הכי פופולרית, כמובן בגלל המחיר, בכל זאת, מאונט קיים שכבר נבדק, ואם אתם מכירות או מכירים את העדשות של הלייקה SL, גם נבדק על עדשות כבדות מאוד עם גוף מצלמה יחסית דק. אז אם יש איזשהו חשש לגבי העמידות של המאונט, אין מה לחשוש, מדובר במאונט חזק מאוד. בנוסף, יש גם עדשות לייקה שזמינות למצלמה הזאת, אבל בינינו מדובר במחירים מאוד גבוהים, אנחנו לא ניגע בזה.
אבל הדבר המעניין יותר הוא שסיגמה הכריזה על הוצאה של כל עדשות הפריים בסדרת הארט, 11 עדשות, 114 מילימטר ועד 135, כולן יצאו לאלמאונט ממש בקרוב, וכבר עכשיו הוציאה את המתאם הזה, ה-MC21, מתאם לעדשות EF של קנון על הסיגמה. מדובר במתאם באיכות בנייה מפתיעה, כולו עשוי מברזל, גם הטבעת וגם רגל החצובה, שאגב ניתן לפרק, חיבורים אלקטרונים מלאים, ועוד טריק קטן שיש לו בשרבול, המתאם מכיל מידע אופטי על כל העדשות של סיגמה שיכולות להיות מתואמות למצלמה הזאת, וכאן אגב לא מוגבל רק לעדשות הפריים בסדרת הארט, אלא לכל עדשות סיגמה החדשות שיכולות לתת תיאום. מה שזה אומר, שהמצלמה תעשה תיקונים אופטיים, גם של פרפל פרינג'ינג, גם של קומה, גם של השחרת פינות וכיוצא בזה, לכל עדשת סיגמה, למאונט EF, שתורכב על המתאם הזה, וכל העדשות הבאות שסיגמה תייצר לקנון, יגיעו עם המידע הזה גם למצלמות פנסוניק. עניין אחד שהמתאם לא מאפשר, זה Continuous AF, פוקוס מתמשך, אז בכל מה שקשור לצילום וידאו, אם יש לכן או לכן סט של קנון, אי אפשר לבנות על פוקוס עוקב, אבל סינגל שוט AF עובד מצוין גם עם עדשות של קנון, גם עם עדשות של סיגמה, ניסינו את זה באמת עם לא מעט עדשות, יתרון קטן לעדשות של סיגמה, אבל לא יותר מדי. אז אם אתם רוצות או רוצים את הדיוק של מערכת הפוקוס של הפנסוניק, ובכלל דיוק של מערכת פוקוס של מצלמות מירורלס, עם עדשות הקנון שלכם, יש אפשרות והיא כבר במלאי אצלנו, העדשות יגיעו עוד קצת יותר זמן. בכל אופן, פנסוניק מאפשרת כבר מההתחלה ליין יחסית רחב של עדשות פריים איכותיות, אם מדובר ב-514 של פנסוניק ואם מדובר בכל העדשות של סיגמה, ושתי עדשות זום לשימוש כללי. זה מכסה חלק מאוד גדול מהשימושים, ואתם צריכות או צריכים לבדוק האם זה מכסה גם את השימושים שלכם. במובן שבשנים הקרובות נראה עוד עדשות גם מסיגמה וגם מפנסוניק, ואולי בקרוב גם עדשות של סיגמה שיתוכננו במיוחד למצלמות מירורלס, מה שעשוי להביא את האיכויות הגבוהות שסיגמה הגיעה אליהן בשנים האחרונות אפילו לרמות גבוהות יותר.